אל תדאגו, זוהי אינה קטטה המונית וגם לא שטיפה של אולם הקרניה. אלו הן חזרות לקראת ערב חג הסידי בויצו נחלת יהודה. החג שסימל לאורך אלפי שנים את הגעגועים של יהודי אתיופיה לארץ ישראל. נחגג גם בישראל במפגן מרהיב של ריקודים, אוכל ותלבושות ססגוניות. המסורת שלנו, עלינו בגדול, על איך שאנחנו, איך החיים שלנו מתנהלים. החג בארץ, כמעט רבי בגלל. בוא נעזור בחנו, אבל על הזמן אני מרדת. אמרת הרבה פוצ'צ'ן, יאללה גנובו, יגזית, רב נאונג'ז, אהלה אותם להם. תודי להם. למה אתם נאמה סגנלן, בואו גמו בטעמת בוקם, יגזית, רב פוצ'נו. אמן! לפעמים בשביל הריקודים המסורתיים מאתיופיה והמאכלים האהובים, מספיק הזיכרון. עולים לער הזה כדי שיהיה לקחות משהו וכמו שמשה חטב וכולם והוא סלח להם כן, והר סיני סלח להם והכל אנחנו עולים לער הזה כדי כאילו שיסלח לנו ושנגע לארץ ישראל ודעה באתיופיה, ירושלים זה היה מין סופרות קטנות כאלה אנחנו צריכים לבוא ורק לנגוס אותם זה מה שחלמנו ולפעמים צריך קצת עזרה ברענון הזיכרון בואי לבוא אבל בסופו של דבר כולם נהנים.